או כשאתה אומר, כל דבר שאתה אומר בעברית יש לו משמעות כוחנית אדירה. וגם אם אתה אומר משהו על עצמך, שלא תעשה עין הרע לעצמך. דוגמה, שאם אתה בא ונגיד אומר, אני, אתה מתלהב מאיזשהו כלי חומרי. זאת אומרת, אתה אומר את זה בקול. איזה יופי של אופניים רכשתי, קניתי. ואתה בא ומראה, תראו איזה יפה ככה, ועכשיו תראו, כל מילה שאמרת, בעצם, עושה שאלה בשמיים. מה השאלה? האם מגיע לך את האושר הזה שקיבלת, את הרכב יפה, אופניים, לא משנה מה, האם מגיע לך או לך? אז תשתוק. כי זה מכניס עין הרע של אדם לעצמו מכניס עין הרע. זאת אומרת, לא שעשו עליו, אלא שהוא על עצמו הכניס עין רע. עכשיו, ופה, והעין הרעה הזאת יוצאת מהפה הרע. למה? כי אם אתה עכשיו, אפילו גם אם רוצים, נגיד, מישהו עשה לך משהו רע. עכשיו, הדברים האלה של הרע, אתה אומר, אז אתה ישר אומר, משמיים ישלמו לו. אז זאת אומרת שאתה, קודם כל שתדע שאתה אומר, עכשיו מוציא דין, תדע שקודם כל בודקים את הדיין. אם אתה לא עקפת מישהו לפני חודש או שבועיים או שנתיים באותה צורה ועקפת אותו בכביש, והיום מישהו עקף אותך ואתה אמרת שישלמו לו, אז תדע לך, ישלמו לך. לכן תיזהרו בפה, גם אם משהו, תדעו לכם שמשהו מרגיז אותך, אז הוא הניסיון שלך. כי כתוב שאיפה שנמצא הרוגז, פתחי הגיהנום פתוחים. איפה שנמצא הכעס והרוגז, שם נפתחים שערי גיהנום. שערי גיהנום נפתחים בפה, שם הם נפתחים. ואז אתה צריך לדעת, קודם כל אומר, תשתוק, אל תדבר, אל תקלל. זאת אומרת, יש לך מלך, אתה חייב למחות אותו, תשתדל למחות אותו, ואם אין לך כוח בידיים, תמחה אותו בפה. עכשיו, וזה דבר שנורא ביום, כי הרגילו אותנו את העניין הזה של לקלל או לדון אדם. אז זה דברים שחייבים מאוד לדעת ולהבין שהעסק הזה הוא בעצם של הפה והשיחה חייב להשתנות. ולכן אני חוזר אתכם קודם למה שהרגילו אותנו בשביל לשבש לנו. אז קודם כל שינו לנו הרבה בעברות. דבר שני, בעברות של הפה, של אותה חיבור אותיות. דבר שני, יצרו לנו סלנגים, מה שנקרא במילה שלהם סלנגים, או שיצרו לנו חיבור בין בני אדם שלא ידברו, שיסמסו. אני אומר לכם, הדבר הכי נורא שהמציאו פה, זה כל הסיפור הזה של לכתוב. אם אתה רוצה להשאיר הודעה, תשאיר הודעה. אבל אל תתחיל להתכתב או לשלוח הודעות קוליות שגוזלות זמן ומבזבזות לך את זמן החיות. אדם צריך, כשהוא רוצה לדבר עם מישהו, חייב לתמצת את המילים ואת המטרה שלשמה הוא רוצה לדבר איתו. כשאתה מגיע למישהו, כשאתה רוצה ממנו עצה או ייעוץ, אז אתה חייב לתמצת את ה... עכשיו, אם זה בן אדם שהוא חשוב, אתה רוצה לקבל ייעוץ, בדרך כלל ייעוץ עולה כסף, כי יש כמעט זה יועצים. זאת אומרת, אתה אומר, אני לא אגזול את זמנו של המייעץ,